ביום השלישי אחרי הברית מילה של אברהם, אדוני שלח 3 מלאכים בבגדים של האנשים. אברהם ושרה נתנו להם אוכל. אחרי האוכל המלאכים אמרו לאברהם שבשנה הבאה יהיה לו בן. שרה שמעה את זה והיא צחקה. כאשר אדוני שאל למה שרה צחקה, שרה פחדו והיא אמר שהיא לא צחקה. המלאכים יצאו מהבית. סדום ועמורה. אדוני אמר לאברהם שהוא צריך להרוג את כל האנשים בסדום ועמורה. אברהם אמר לאדוני שהוא לא חושב שהוא צריך לעשות את זה. אדוני אמר שאם יש 50 אנשים טובים בסדום ועמורה, אדוני לא צריך להרוג את האנשים. אבל אין 50 אנשים טובים. ואז אברהם אמר שאם יש 40 או 30 או 20 או 10 אנשים טובים וצריך להרוג את האנשים. אבל אין אנשים טובים. ואז אברהם הבין שאדוני צריך להרוג את כל האנשים בסדום ועמורה. המלאכים הלכו לבית של לוט והמשפחה שלו, והם אמרו שהם צריכים לצאת מהר. המלאכים אמר שכאשר הם ילכו מהבית, הם לא יכולים להסתכל לאחור אל סדום ועמורה. האישה שלו הסתובב והסתכלה אל העיר סדום, והיא הפכה לנציב מלח. רגע. והפכה לנציב מלח. אני רוצה להראות לכם. זה ים המלח. זה ים המלח פה. זה סדום. ופה ליד יש נציב מלח שאנחנו מאמינים שזאת אשת לוט. יש שם שלט קטן ואנחנו מאמינים שזאת באמת אשת לוט. זאת אומרת שמי שנוסע על ים המלח, הייתם בים המלח? כן. וראיתם? ממש רואים שכאילו... אני רואה. ככה. אני רואה את זה. מפחיד. קדימה. שרה ואבימלך. כאשר שרה ואברהם גרו בגרר, אברהם פחד שאבימלך יהרוג אותו בשרה, ואז אברהם אמר ששרה האחות שלו. אבימלך לקח את שרה, אבל אדוני אמר לא לשים את הידיים על שרה. אבימלך כעס על אברהם כי הוא לא אמר את האמת, אבל הוא נתן את שרה לאברהם וישלח אותם עם מתנות. יצחק וישמעאל. רגע, יצחק וישמעאל. ישמע עם עין אל. ישמעאל. לשרה נולד תינוק בשם יצחק אחרי שנה. לאברהם היה עוד בן בשם ישמעאל. שרה חשבה שישמעאל עשה דברים לא טובים, והוא אמרה לאברהם להגיד להגר, האמא של ישמעאל, וישמעאל ללכת מן הבית שלהם. הם הלכו למדבר, וישמעאל היה חולה, כי אין במדבר מים ואוכל. מלאך אחד אמר להגר שישמעאל לא ימות, ויש באר והיא נתנה לו מים לשתות. עקדת יצחק. רגע, אמר שישמעאל, מה המלאך אמר? שישמעאל לא ימות, ויש באר והיא נתנה לו מים לשתות. אתמול דיברנו על באר, הנה עוד סיפור עם באר. אוקיי. עכשיו רגע לוקחים אוויר. אני מאוד אוהבת את התורה. אני מאוד אוהבת את כל הסיפורים בתורה, אבל הסיפור הזה זה סיפור קשה. זה סיפור שאני לא אוהבת, אבל בוא נשמע. עקדת יצחק. אדוני אמר לאברהם, קח את בנך, עקד יחידך, אשר אהבת את יצחק, ולעשות אותו קורבן לאדוני במזבח בהר המוריה. אברהם אמר ליצחק שהם צריכים לעשות מזבח. כאשר אברהם ויצחק באו למקום בהר המוריה, הם עושים מזבח. יצחק
יצחק שאל איפה הקורבן. ואברהם אמר, אדוני ישלח את הקורבן לנו. כאשר הם באו קרוב למזבח, אברהם לקח את יצחק ושם אותו על המזבח. אחרי זה מלאך של אדוני אמר לאברהם להפסיק. ואברהם ראה עיל ושם את העיל על המזבח. זה היה רק מבחן לראות אם אברהם עושה מה שאדוני אומר, ואם הוא אוהב את אדוני יותר מאשר הוא אוהב את הבן שלו יצחק. זה מבחן קשה. את מי אנחנו יותר אוהבים, את אלוהים או את הילדים שלנו? זה אני אשאל את אמא ואבא. אפשר לשאול שאלה כזאת, את מי אתה יותר אוהב, את אלוהים או את הבן שלך? זו שאלה נוראית וקשה מאוד, ולכן הסיפור הזה בתורה תמיד עושה לי צמרמורת. מה זה צמרמורת? זה כל כך נורא. שאלות? בבקשה. כמה מלאכים באו לאברהם, מה הם אמרו לו? 3, ושבשנה הבאה יש לו בן. כן. מה אברהם נתנו למלאכים? נתן למלאכים. אוכל ושתייה. למה שרה צחקה? היא לא חשבה יהיה לה בן. מה קרה לאשת לוט? היא אכבה לנתיב מלך. למה אברהם אמר שהוא ושרה אח ואחות? כדי שאבימלך לא יהרוג אותו כי הוא רצה שרה. מה שם הבנים של אברהם? למה שרה רצתה לגרש את הגר וישמעאל? כי ישמעאל היה בן מסודר והוא לא היה טוב ליד יצחק. למה אדוני אמר לאברהם להקריב את יצחק? זה היה מבחן לאברהם אם הוא אוהב אדוני או מהבן שלו. מה אברהם הקריב במקום יצחק? אנחנו זוכרים את העיל הזה בראש השנה וביום כיפור. איך אנחנו